את אומרת, את שואלת? מה זה לא לדעת? מה זה לא לדעת? איך אפשר לא לדעת? אני אסביר לך דוגמה. אני אסביר לך דוגמה. ילד קטן נגיד שנולד, אתן לך דוגמה בשביל המחשה. ילד קטן נגיד שנולד ויורד עליו גשם. נגיד. הוא חווה את זה בצורה מסוימת. ואם יורקים עליו, אם הוא תינוק בן שנה, יורקים עליו ויורד גשם. הוא מרגיש שונה? אותו דבר. לגבי התינוק לא. לגבי התינוק. יפה. אבל בן אדם בוגר, אם יורד עליו גשם חצי שעה, הוא מרגיש יותר טוב מאשר אם יורקים עליו פעם אחת, נכון? יפה, למה? כי הוא יודע מה המשמעות של היריקה, והוא יודע מה המשמעות של הגשם, והוא יודע שזה הוא רוצה, וזה לא רוצה. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, מה שהסברתי פעם, בעולם היחסי שלנו, יש טוב ורע. אתה צריך לדעת להיזהר שלא ירקו עליך, ולדעת מה מותר ומה אסור. וזה העולם, ואתה חייב לדעת מה טוב ומה רע. אבל אני מדבר על מצב, אבל מה שקורה שלפעמים אתה כל כך יודע שזה טוב וזה רע, עד כדי כך שאתה כבר מתחיל לסבול יותר מדי. ואני מדבר על תהליך שבו אתה עושה התבוננות עמוקה, עד כדי כך שבסופו של דבר, אם אתה כנה עם עצמך ברמה עמוקה, אז אם יורקים עליך נגיד, אני שואל אותך, מה זה שנה אם ירד עליך גשם? אתה אומר, אני לא יודע. אז זה מפריע לך באותו מידה. אני אתן לך דוגמה, נגיד בן אדם, נגיד נולד. אם היו אומרים לו, כולם צריכים למות בגיל 8. הוא היה אומר, אוי ואבוי, תעשו לי תרומות, איזה חיים קשים. הוא אומר, כולם מתים בגיל 8, מתים בגיל 8. הוא עוד לא יודע, הוא עוד לא יודע מתי צריכים למות. לא יודע. עכשיו, בא בן אדם, אומרים לו, עכשיו, אבל ברגע שהוא נהיה מבוגר, ואומרים לו, נגיד, אתה חולה במחלה סופנית, אתה עוד שנה צריך למות. אז הוא אומר, רגע, אבל אני יודע שאני לא צריך למות בגיל 30, אני צריך למות בגיל 80. מה פתאום אמרו לי שאני מת בגיל 30? עכשיו, בחיים שלנו, זה הגיוני שאתה תדע מה לעשות. אתה צריך לדעת, פה זה המקום שלך, זה למות, אתה הגיוני. אבל אם אתה סובל ממשהו ואתה רוצה להשתחרר ממנו, אז אני אשאל אותך, מי אמר לך שאתה צריך למות בגיל 80? אולי מספיק בגיל 30, איך אתה יודע את זה? עכשיו, אם אתה תבדוק את זה לעומק, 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 אתה בסוף תגיע להבנה שאתה באמת לא יודע, סתם בא לך 80. אולי צריך למות בגיל 300, ואתה רק נדפק לתת בגיל 80. את יודעת, בעוד 300 שנה, אנשים יגידו, פעם אנשים היו מתים צעירים, היו מתים בגיל 80. היום אנחנו עד גיל 400. מה שאני בעצם בא לומר, שמה שאתה יודע, זה לא מחויב, זה רק יחסי. עוד פעם, בעולם שלנו פה, אתה יודע דברים, אתה צריך לדעת, זה קיר, לא עוברים דרכו, זה דלת, עוברים דרכו. אבל אם אתה נגיד נמצא בכלא, נגיד, ואתה אומר, מה זאת אומרת, אני רוצה להיות בים עכשיו. אז אני אומר, רגע, מי אמר לך שיותר טוב להיות בים? אולי אתה יותר להיות בכלא? עכשיו, זה נראה לך לא הגיוני, מה זאת אומרת, אבל בכלא זה יותר גרוע, איך אתה יודע? עכשיו, אם אתה חופר, איך אתה יודע, איך אתה יודע, איך אתה יודע, איך אתה יודע, אתה אומר, וואלה, לא יודע. וואלה, לא יודע, אולי אתה חושב שאני פה, אולי אתה חושב שאני מות מחר. לא יודע. עכשיו, על זה שאתה לא יודע, זה גורם לכך שמה שאתה יודע, אתה מסתכל עליו בזווית אחרת. זאת אומרת, כל מה שאנחנו יודעים, אנחנו צריכים אנחנו צריכים לדעת שזה רק יחסי ולא מוחלט. את הבנת את זה? הבנת. לדוגמה, נגיד שאת יודעת שהתיק הזה הוא שלך. מישהו גונב לך אותו. זאת אומרת, מה את התיק הזה? למה הוא גנב לי אותו? אני יודעת שזה שלי. עכשיו, ואם הייתי אומר לך שזה בכלל שלו? אז אתה יכול להגיד. כן, בסדר, בסדר, אני יכול להגיד לך. אז עוד פעם, אז עוד פעם, בעולם הזה שלנו, את צריכה לדעת מה שלך ומה לא שלך. אבל ברמה הנפשית העמוקה ביותר, את צריכה לחיות בתחושה שוואלה, אני לא יודעת, זה לא משנה. שלי, שלו, שלנו, לקח, יש, אין, לא, לא, אני יכולה להגיע למצב כזה שאני אגיד שזה לא משנה? אם את רוצה, כן, אפשר. אבל זה לא ב-30 שניות. יושבים, לומדים, עושים תרגול, עד שחווים את זה. ואתם, בכל תהליך זה מתבטא. כאילו רק הלבשתי את זה לזה. זה אני פה שמתי לב. נגיד, במקום להגיד אין הבדל בין יש להם, אין הבדל בין יש תיק אין תיק. נגיד אין הבדל בין יש להם, זה מה איפה באתי לי את זה. אוקיי, גנבו לך את התיק, את יודעת שזה לא טוב שגנבו לך את התיק, את יודעת שיש או אין. עכשיו אל תבדי לי אם יש תיק או אין תיק. לקחתי את ה-ASN, הלבשתי אותו, את אותו רעון בלבוש חיצוני. מה אתה אומר? אני אומר, אני לא יודע, אני לא יודע.
הרי כביכול הילד נולד חסר ילד. גם זה לא נכון דרך אגב, זה לא נכון דרך אגב, כן, כביכול. מה אמרתי? כן, אתה רואה, אתה בחור יפה. ואז לאט לאט הוא מתחיל להבדיל. להבדיל יותר. להבדיל יותר יותר עד שאנחנו מגיעים להיום. אז מה שצריך לעשות חשוב מאוד, אבל שאני רואה, הפוך. אבל זה לא טוב, גם זה לא טוב, אבל גם זה לא טוב. אחד הוויכוחים, האם הורה רוחני בסוף הופך להיות בתודעה של תינוק? אחד השאלות, נכון? נכון. וזה לא נכון. קודם כל, אם זה נכון, אז הכי טוב להציב לימיט, בגיל 5 הורגים את כולם. כי אם בסוף צריך לחזור לתודעה של התינוק, אז הוא הורג את כולם, בגיל 5, למה להתפתח? פרודת, אגב, היה צדיק, אמר כל הזכרים, ישר תרוג אותו בהתחלה, למה שהתקלקל? סתם, זה לא נכון, כי השלמות זה לא שתהיה תינוק. זה כמו להגיד, הכי טוב שתהיה אפן, הכי טוב שתמות. אם תינוק זה האידיאל, אז כבר יותר טוב לא להיוולד, אז יותר טוב למות. היו גם כאלה שם. זה לא נכון. זה לא, זה לא. מה שאני בעצם בא לומר, שהאידיאל זה לשלב. האידיאל זה לא שלא יהיה אכפת חיים שדדים אותך או לא, שיהיה אכפת לך, אבל בו זמנית גם לא אכפת לך גם וגם, לא רק. כי אם לא יהיה אכפת לך משום דבר, אתה תוך כמה ימים בטוח יש הלוויה. כי אם לא אכפת לך מכלום, אתה לא תאכל, לא תשתה, לא זה, לא זה, לא זה, אתה מת. אבל אתה צריך גם לדעת אני רוצה לאכול, וגם לדעת זה לא משנה אם אני אוכל או לא. מפרספקטיבה יותר עמוקה, אתה אומר, בכל מקרה אני אמות בסוף. מה זה משנה אם אני אוכל או לא אוכל? בכל מקרה אני אמות בתאריך רק כשאני אסתובב עוד כמה סיבובים בשעון. מה אתה אומר על זה שבלמד חולים מחלה סופנית, להגיד לו שחולים בזה או לא להגיד לו? באידיאל הכי טוב זה להגיד את האמת. אם יש לך ספק, תגיד את האמת. גם להגיד לו כמה נשאר. מצד שני, למה אתה צריך להגיד לו? אתה יודע כמה נשאר לו? לא, אבל נהיה לך כאן. מה זה משנה? הוא שאל אותך? איזה משנה? הוא שאל אותך? נניח אני רופא, כן. במחלקה אונקולוגית. זה התפקיד שלך להגיד לו. אבל איזה שאלה, אתה הייתי בשאלה. למה אתה נותן לי לשאול? לא, אתה מתכוון לומר למה הוא לא נותן לי לענות. כן. תשובה, הוא בא לשאול אותך, אז ברור שאתה עלה לו, מה, תשקר אותו? אבל אחרי רגע אמרת שהידיעה גורלת לסדר. לא, גם הוא יודע שהוא בריא, הוא סובל. כי עכשיו הוא מפחד שאולי יש לו מחלה. הידיעה פירושו, כל ידיעה, אתה עוד לא הבנת. לא ידיעת הבעיה, ידיעה באשר היא. ידיעה, היא לא גורמת לסבל, היא גם סבל, כי ידיעה זה חסר. אבל אם לא אמרתי לו את זה, יש לו פחות ידיעה. אבל יש לו עכשיו, אתה יודע כמה אנשים מרגע שאמרו לו, תקשיב, אתה סופי הולך למות, הוא נרגע. ושאל לו את הפחד אם הוא הולך למות או לא, אבל אתה לחוץ. יש השלמה עם האנשים. הוא בא לשאול אותך, תראה, הוא בא לשאול אותך, אני חולה או לא חולה, תן לו את התשומה. ואם הוא לא שואל אותי? אם הוא לא שואל, תעשה מה שבא. לא מחויב להגיד לו. אני נגיד שאתה הולך למות, מתי שהוא. אני נגיד יודע שאתה הולך למות מתישהו, אני לא יודע באיזה תאריך, אני אבל יודע שאתה הולך למות. בסדר, במאה השנה הקרובות. טוב, יאללה, הבנו את זה?